בכל בוקר הליוס רתם את סוסיו המחונפים, שחרר את מרכבת הזהב שלו ויצא לרחבי השמיים. כשאל השמש הפך את השחר הוורוד לדמדומים מוזהבים של יום, הוא חשב על אלו שהרחק מתחתיו. לפני שנים הוא התאהב בנימפת מים בשם קלימינה. יחד הם הולידו 7 בנות ובן אחד בשם פיאטון. אבל להיליוס היו עיניים משוטטות. קלימינה עזבה אותו לבסוף ולקחה את ילדיה איתה ונישאה למלך מרופס מאתיופיה. כשפיאטון היה קטן, קלימינה סיפרה לו סיפורים על אביו האלוהי. כשגדל לאיש צעיר, הוא התגאה במיוחד בלדעת שהוא בנו של אל השמש. עם זאת, יום אחד, אפאפוס, חברו של פיאטון, שבעצמו היה בנו של זהוס, רצה להפחית את יהירותו של פיאטון. הקנית אותו שהיליוס לא היה אביו אחרי הכל. בלי הוכחה ברורה להפך, האפשרות נכנסה לראשו של פיאטון. הוא פחד שאימו שקרה לו. ומי הוא היה אם לא בנו של היליוס? כשפיאטון התעמת עם קלימינה, היא התעקשה שאביו היה אל השמש החזק. עם זאת, פיאטון היה אכול ספקות. אז קלימינה שלחה אותו לשאול את היליוס ישירות. כשהוא נע מזרחה, פיאטון נכנס לבסוף לארמון הזוהר של אל השמש. ברגע שעיניו התרגלו לבוהק, הוא ראה את חיוכו הקורן וזרועותיו הפתוחות של היליוס. כשפיאטון הביע את החשש שלו שהיליוס הוא לא באמת אביו, אל השמש רק זרח. כדי להפיג את חששו, הוא ייתן לפיאטון כל מה שירצה. מתענג מהזוהר של היליוס, פיאטון הרגיש שיש רק דרך אחת להוכיח את חיבורו לעולם, ולעצמו. הוא היה צריך לנהוג במרכבתו של היליוס ליום אחד. חיוכו של אל השמש התעמעם. במסעו היומי, הוא נוהג את סוסיו נושפי האש דרך החלל במהירויות אדירות. המשימה דורשת שליטת מומחה כדי להבטיח שהמרכבה תנוע לאורך מסלול שמימי מדויק, עם מרווח דק לטעות שמבדיל בין יציבות לאסון. אפילו זהוס לא היה בטוח לנהוג במרכבה שלו. הליוס התחנן שבנו ישקול מחדש, אבל פיאטון היה נחוש. אז האל הכין אותו למסע. עם צליפה במושכות, הוא יצא. בטיסה, חוסר הביטחון האנושי של פיאטון נעלם. אבל במהרה, המושכות נרפו בידיו. לא מורגלים למשקל הקליל של בן האנוש, הסוסים הבוהקים טיפסו גבוה יותר ויותר. המרכבה הסתחררה מעבר לקבוצות הכוכבים, בקושי מפספסים את הצוותות של הקרב והחיצים של קשת. אם השמש כל כך רחוקה, כדור הארץ החשיך, והימים החלו לפצפץ ולקפוא. מבוהל, פיאטון משך בחוזקה במושכות. הסוסים נטו הצידה, והמרכבה צללה לפני כדור הארץ. אגמים רתחו ויערות בערו, כשפיאטון נאבק למשוך את המרכבה למעלה. משאירים מדבריות אחריהם. חזרה על הר אולימפוס, האלים נכנסו לפאניקה. זהוס ראה שפיאטון עמד בפני התרסקות שתצית את כדור הארץ. אז הוא השליך את אחד מברקיו העצומים אל הנהר. הסוסים השתחררו, משאירים את פיאטון תלוי בשמיים. לרגע אחד, לפני שהוא צנח לאדמה. לתוך נהר ארידנוס. לעולם לא לעלות יותר. אחיותיו של פיאטון התאספו על שפת הנהר כדי לייבב, לבסוף הופכות לעצי צפצפה שדולפים ענבר יקר לתוך המים. זהוס תיקן את כדור הארץ ויצר מצבת עד, מפזר את דמותו של פיאטון בכוכבים. אפוף צער, הליוס החביא את עצמו מהשמיים. אבל במהרה חזר, וכל יום מאז, כשהוא טס בשמיים, הוא מברך את בנו. קבוצות הכוכבים שידועות כאוריגה, או רוכב המרכבה, נשארות כתזכורת לאובדן האיש הצעיר, ורצונו לרתום כוח גדול בהרבה מעצמו.
להיסטוריה מרתקת הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.